משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ, מישהו ראה את האנשים שבתמונה שיבואו לבית הספר ביאליק, אנחנו רוצים להכיר אתכם. אנחנו עכשיו בפעם הראשונה כתבתי מנגינה חדשה. יפה. וזה פעם ראשונה בחיים שלי, זה פרויקט מיוחד שאני עושה בנתניה. זו פעם ראשונה שאני רוצה לשתף את אנשי נתניה שנולדו פה, שחיים פה, שאוהבים את העיר. כל אדם צריך לתת לי משפט, ואז מתוך זה אנחנו נעשה שיר אחד גדול שכולם יהיו שותפים. יש לי שני נכדים, מתוקים. יפה, יפה. אני אוהב את החיים של נתניה. זה חוף, זה אוויר. נתניה זה העיר שנולדתי בה, גדלתי בה, ואני חי בה עד עצם היום הזה. אני מאוד אוהב את העיר ומאוד אוהב את האנשים, ולכן חשוב לי לעשות את הפרויקט הייחודי הזה איתכם, אנשי נתניה. ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרמולים, לקום בבוקר ורבותה, עבודה. מכינים מקרות לקראת ראש השנה, משהו מתוק לקראת ראש השנה. משהו קטן וטוב. אנחנו היינו 10 אחים ואחיות. אמא שלי הייתה מבשלת, והייתה מבשלת ברוך השם סירית, והסיר שלה אף פעם לא מתרוקן. גברת ויינר, צלחת. מדאם מרגוליס, צלחת. משפחת עדני, צלחת. דודה מיסה, צלחת. כל אחד צלחת. אני אומרת לה, אם נשאר משהו, אני מסתכלת, אני לפעמים עולה לכיסים שלי לראות אם נשאר משהו. אומר, תמיד נשאר. יש ברכה בסיר שלי, ובאמת תמיד נשאר. מקפלת את הבצק. שזה טוב ברגעים הכי יפים של החיים. וואו!
החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. אני מברכת את בעלי, את הילדים שלי, את הכלות, את הנכדים, את החתנים, את הנינים, כמובן את כל בית ישראל.